שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם קצת על התחום של איך נהיה התחלה. וכשאני מדבר איתכם על התחלה, אני מתכוון מה מאפשר לחומר הפרטי להתקיים. תגיד לי עכשיו, ההתחלה התחילה מפיצוץ. מה זה פיצוץ? היה נקודה שהתרחבה. אוקיי, מה הנקודה הזאת היא חומר? מה התחיל? מאיפה החומר הזה? מאיפה הוא בא? חומר זה בעצם ביטוי של חוק, ביטוי של חוקים. צריך להיות, מה צריך להיות? צבע קרם, וצריך להיות לו צורה, אז תראו כמה חוקים, וצריך להיות לו יכולת להתנגד. עכשיו אני מפעיל לחץ, הוא מתנגד אליי, אוקיי, אני לא חודר בו, ככה, צריך להיות, צריך להיות, צריך להיות מלא חוקים, ואז החוקים האלו שומרים את עצמם בתוך גוף מסוים, נהיה חומר. ואני שואל את עצמי, החומרים הראשונים שהיו בעולם, בין אם הם היו כל מה ש... כל צורה שהיא, איך הם נהיו, אוקיי? אז אני חושב שמה שיאפשר לנו להבין את הדבר הזה, זה להתבונן מה מאפשר לי לזוז. איך אני זז במרחב, תחשבו על זה. עכשיו המקום הזה, אתם רואים אותו פה? הנקודה הזאת, כשאני נמצא פה, הנקודה הזאת מוגדרת כאוויר. הנה, הנקודה הזאת פה, אוויר. ועכשיו אני מגיע אל הנקודה הזאת, עכשיו היא כבר לא אוויר. מה היא מוגדרת? מוגדרת להיות אצבע, חלק ממני. זאת אומרת, שאני יכול לתפוס שלפי חוקי המציאות שפועלת עכשיו, יש מצב כזה שמקום פנוי, פנוי ממני, משתנה ונהיה עכשיו אני. אתם קולטים איזה תפיסה עמוקה הזאת? זה תפיסה שפותחת לנו אופקים, להבין שהחלל עצמו יכולה, זה לא יכול, זה כבר יכולה, לפנות מעצמה מקום, הנה היא עושה את זה כל הזמן כשאני זז בה, לפנות מקום שהיה מוגדר כאוויר ולהכיל בו הגדרות חדשות. אתה עכשיו תהיה בן אדם. זה נקרא ההצלה חברים, אוקיי? במקום לקרוא לזה בורא, או בוראים, או אלוהים, או אלוה, כל מיני מילים כאלו שלא מסבירות לך בפועל מה קורה פה, אתה יכול לקרוא למושגים האלה בשמם. זאת אומרת, לקרוא לזה ההצלה. ומי שמאצילה מעצמה מקום, נקראת מאצילה. היא מפנה מקום, מגדירה אותו בהגדרה חדשה, וככה נהיה שם חומר. עכשיו, יכול להיות שמה שקוראים לו בורא, אוקיי? כשאני עכשיו חושב, אני חושב, מה אני אגיד? לא ידעתי מה להגיד, ופתאום אני יודע מה להגיד. אז יש בורא, מהבחינה הזאת, שלא ידע, לא היה לי רעיון, ועכשיו יש לי רעיון. הוא ברא פה, שוב פעם, ברא בתחום של רעיונות. הוא ברא לי רעיון מה לעשות. אז גם החלל פה, צריכה שיהיה לה רעיונות, מה לעשות. אוקיי, היא מפנה מעצמה מקום, רוצה להגדיר בו חוקים חדשים, צורה חדשה והכל, ופרט בפני עצמו. היא צריכה רעיון, מה יהיה בפרט הזה, אוקיי? כאן נכנס כל התחום של בורא, ואין לי דרך כיום להוכיח שהבורא הזה מוכרח להיות בתוך המציאות שלנו. הוא מוכרח להיות, אבל אולי הוא במציאות אחרת. מה זאת אומרת במציאות אחרת? תחשבו, עכשיו אתם רואים את המחשב הזה? הנה, יש שם מישהו עם כובע ושיער, אתם רואים אותו? אם עכשיו הייתם יכולים לשאול אותו, נגיד שזה היה משחק מחשב כזה והוא יכול לזוז ולעשות מה שהוא רוצה בפנים, והייתם שואלים אותו, תגיד, מאיפה נוצרת? מי יצר אותך? הוא לא יגיד, תשמע, יש מישהו שבנה מחשב, והמחשב הזה יכול לעשות הדמיות בפנים, ולהציג על המסך, זה על כל מסך שמציג את הדברים. כן, הוא לא יחשוב על מחשבה כזאת. תגיד, בטח הבורא שברא אותי, את הכל פה, נמצא פה בפנים. אז הוא לא חושב על זה שיש מציאות אחרת ששם. זאת אומרת, בהחלט יכול מאוד להיות מציאות אחרת שמכילה גם את המציאות שלנו וגם את המציאות של הבורא. והמציאות האחרת הזאת, אין לי גישה אליה, אני לא יודע מה קורה שם. אז רק על הכיוון הזה, שאני אומר אולי הבורא נמצא במציאות אחרת, כרגע אני לא יכול להוכיח שהבורא נמצא פה, אז אני לא אוחז בו, אוקיי? אני לא מתייחס אליו. מה אני מתייחס? מה שכן יש לי תפיסה פה, ממה יש לי תפיסה? לתפיסה על המעצילה, אני רואה כל הזמן שהיא מפנה מקום מעצמה ומגדירה בפנים הגדרות חדשות, צורות חדשות, עניינים חדשים באותו מיקום, נהיה כל פעם הגדרות אחרות, וככה אני בעצם תופס שיש מעצילה בעולם חברים. זה פשוט מדהים, אוקיי? להבין שהחלל יכולה מכלום. מה זה כלום? אוויר. זהו, היה שם אוויר. כשאני אומר מה יש לי ביד עכשיו? אין לי כלום ביד. אבל מה כן? יש לי שם אוויר. האוויר הזה ממלא את הכל, כאן, כי אנחנו במציאות חומרית, האוויר ממלא את הכל. ההתחלה אולי היה כלום, מה זה כלום? חלל ריק, מה ריק? היה רק אוויר.
היא רוצה עכשיו, או הוא רוצה, שבחלל הזה יהיה עולם ושמש. יאללה, לוקח מקום, כאן יהיה שמש. מלא מלא חוקים, צריך שיהיה לך חום ולהפיק אור וזה, שמש. פה צריך להיות עולם, אתם מבינים? ככה חברים, אני חושב נכון להיום, בואו נפסיק להתעסק בבורא כרגע, כמעט כאילו מיותר לעסוק בו להעלות את השערות שאתה לא יכול להוכיח שהם מוכרחים להיות, ובואו נתעסק במעצילה ונבין שאם אני רוצה לדבר על הבורא, אני אדבר רק שאני רוצה לחיות כרצונו, את רצונו אני תופס ממה שקורה כאן, אוקיי? זאת אומרת, הוא קבע שאני יכול לסבול, זה תחושה לא נעימה, זה שלילי, אוקיי? זה רע לסבול, אוקיי? זה תחושה לא טובה, אז אני אבין, אוקיי, כל סבל מצביע על פעולה רעה. אם אני חותך עצים, ואחר כך זה גורם לבעיות באקלים, ואז אני סובל מזה, אוקיי? לא יורד גשם, אז הנה, לפגוע בעץ, גרם לי לסבול. ככה אני תופס את העולם, סבל או הנאה. אם יש שם הנאה וסבל מעורבבים ביחד, גם הנאה וגם סבל, אז רגע, אני אוכל סוכר וזה עושה לי חורים בשיניים, ואחר כך אני סובל מזה כאבים, אז אוקיי, אני לא אוכל סוכר מזוכק. ותבינו כבר, פירות לא עושים חורים בשיניים. אנשים שאוכלים פירות יכולים להגיד לכם את זה, הם לא מצחצחים שיניים, וזה לא עושה להם חורים בשיניים, כאשר פירות שהם יבשים כן עושים חורים בשיניים, פירות מבושלים עושים חורים בשיניים, וגם סוכר, הנה זה פרי מבושל, שזקקו ופרקו אותו לסוכר, גם כן עושה חורים בשיניים. אז ההגדרה שלי, מה טוב ומה רע, איך אני תופס כבן אדם, וכל בן אדם, איך הוא תופס מה טוב ומה רע, זה סך הכל על ידי חוויות. אם אתה גונב עם בן אדם, גורם לו עוגמת נפש, עכשיו הוא מרגיש לא טוב, זה דבר רע, אוקיי? מפה מגיעים למוסר ולהיגיון, אל כל... טוב, זה חוויות נעימות, שלא גורמות גם לחוויות לא נעימות, אוקיי? זה רק גורם לחוויות נעימות, ורע גורם לחוויות לא נעימות. בעיות באקלים, גורם שוב פעם לאיסורים וכל הדברים האלה. זה, חברים. אז הגישה שלי להבין שמתבוננות פה, בדרך החושים שלי, ולהבין את הרגשות שלנו, מה אנחנו מרגישים, אני יכול לדעת מה טוב ומה רע, מה הבורא רוצה שאני אעשה, מה הוא לא רוצה שאני אעשה, וחוץ מזה, אין לי צורך לעסוק בבורא עצמו, איך הוא נראה, איפה הוא, כל מיני דברים שפשוט אין לי תשובה אליהם שמוכרחה להיות ככה. יכול להיות שבעולם אחר, במציאות אחרת הכוונה, הוא נראה כמו בן אדם, ויכול להיות שהוא לא נראה כמו בן אדם, יכול להיות שהוא במציאות ששם אין גופים. חוץ, אתם מבינים? אני לא יודע בדיוק איך להסביר את זה. כן צריך, המציאות שלנו היא מציאות חומרית, אבל יכול להיות שהיא בעצמה חוויה עבורנו כחומרית. אני פה בתוך המציאות, כל דבר נראה לי חומרי. אבל יכול להיות שכל המציאות הזאת, כשאני הייתי מתבונן עליה מהמציאות שבה הבורא נמצא, אולי שם המציאות הזאת לא תופסת מקום. אתם יכולים לתפוס דבר כזה? הרעיון שלי, אני יכול להעלות פה כל מיני רעיונות. לדמיין חלל גדול, לדמיין זה, והחלל הזה לא תופס לי מקום בכלל, בפועל בשום מקום. אני פשוט פה וזהו, אתם מבינים? אז מיותר לעסוק בדברים שהם לא מובילים לשום מקום. אני עוסק במה שכן מוביל, מה שמביא אותי בפועל, לדעת מה אני צריך לעשות ואיך לעשות ומה לעשות. להבין גם שאני לא צריך כתובים שיגידו לי מה לעשות. אני לא צריך רבנים, אני לא צריך כומר ואני לא צריך אפיפיור שיגיד לי מה לעשות. יש טבע, הטבע פה מאוד ברור, הוא קצת מורכב שלא יהיה לנו משעמים. ונתבונן בחוקי הטבע ונבין בעצמנו איך הבורא רוצה שנחיה. אבל יכול להיות שאני עוד אחשוב על הדברים ויגיע למסקנות חדשות, כי כל התחום של כמה בוראים בא לענות על השאלה למה יש רוע בעולם, אבל זה כבר נושא לסרטון בפני עצמו. בהחלט היה, אם יש רק בורא אחד, אז היה יכול לעשות שיהיה רק טוב ולא יהיה רע וזהו, ורק תהנו, יאללה בואו תהנו. אז יכול להיות שבאמת רק מהכיוון הזה שיש רע בעולם אפשר להוכיח שיש כמה בוראים, והרע הזה יכול להוכיח לנו שהכל קורה פה בתוך החלל, כי למה שיהיו כמה בורים שמסוגלים לשלוט במציאות אחת, זה משהו פה לא מסתדר. אז כל התחום הזה עוד יכול לקבל שינויים אצלי בחשיבה, אבל לפחות קיבלנו פה כיוון חשיבה להבין שזה לא כזה רחוק. איפה אתה רואה את המעצילה הזאת? הנה, כל רגע נתון, היא מפנה מעצמה מקום ומגדירה אותו מחדש כחומר אחר. הנה, יש מעצילה. אז זהו חברים, עד כאן לגבי המעצילה, אני מקווה שפתחתי לכם ככה כיוון להבין שזה הרבה יותר מוחשי ממה שעד היום חשבנו, אוקיי? אף אחד לא דיבר איתנו על זה שבעצם החלל פה בכל רגע נתון מעצילה כל הזמן. וזהו, תגידו לי מה דעתכם, אם אהבתם, תנו לייק, זה עוזר לאלגוריתם של יוטיוב לפרסם את הסרטונים, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.
אם אתם אוהבים חשיבה חושית, תירשמו לערוץ, תחצו על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש, או חפשו בגוגל קבלה חושית. ביי בינתיים.